בוקר טוב לכולם, יום חמישי, השלישי בפברואר, השעה עכשיו 11:45 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel 4K. אז חברים, יש לנו גלים נמוכים מאוד כרגע בגובה של 20 סנטימטרים בהתקפות, גלים בזמן של 9 שניות, ים מסודר. עם רוח דרומית שמנשבת כרגע, דרומית, דרום מערבית, ובהמשך היום תתחלף למערבית, ככה שהים צפוי להתבלגן קצת ואולי גם לתת עוד עלייה קטנה. לגבי כתם הנפט והשמן שדיברו עליו בחדשות, אז היה איזשהו זיהוי של כתם נפט בימים האחרונים מול חופי ישראל, משהו בדומה למה שהיה כאן שנה שעברה בדיוק באותם תאריכים. אבל כרגע לא יודעים בדיוק איפה הכתם הזה נמצא, וכנראה שנגלה רק בזמן הסערה או אחרי הסערה אם הכתם הזה ייפלט לחופי מדינת ישראל, או שיפלט במקומות אחרים, או שלא ייפלט בכלל. נקווה מאוד שלא יהיה לנו אסון כמו שנה שעברה. מחר יום שישי הים במגמת עלייה חזקה, היו לנו גלים מעל מטר, ים מבולגן עם רוחות חזקות, עדיף ללכת לחופים המוגנים. גם ביום שבת ים גבוה עם רוחות, וביום ראשון נראה שהרוח טיפה יורדת וגם הגובה של הגלים. אני כמובן ממשיך לעקוב ולעדכן אתכם כל יום. זהו חברים, שיהיה לכם אחלה סופש.